היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז אני בבית כבר, כמו שאתן רואות. וואו, איזה מזג אוויר מזעזע, מה זה הדבר הזה? מלא רוחות, אין לי בעיה עם הקור, אבל הרוחות זה משהו שהורג אותי. תראו את החליפה החדשה שלי, חליפת שריג, תראו איזה יפה. אני עשיתי הזמנה משיין, אתם זוכרות שסיפרתי לכן? אז ההזמנה הגיעה והיא סופר מוצלחת. עשיתי סרטון IGTV באינסטגרם שלי, אז אתן מוזמנות להיכנס ולראות. כאילו החליפה הזו עלתה 51 שקלים. והיא מושלמת, והיא יושבת מושלם, ואני פשוט מופתעת כל כך לטובה. הזמנתי רינג סוף סוף מאלי אקספרס. תראו את הגודל שלו, איזה גדול. לעומת היד שלי, אתן רואות. אז ממש ממש ענקי. אז סוף סוף אני אוכל לצלם לכם אולי עם תאורה נורמלית. תכלס, אני לא יודעת למה התחלתי את הוולוג עכשיו, כי אני רוצה ללכת להתקלח. אני סיימתי את ההול קניות לאינסטגרם, ואני רוצה לשטוף פנים, כי לא בא לי להיות עם איפור כל היום, ואז בא לי להראות לכם חבילות שהגיעו, אז אני הולכת להתקלח ואני חוזרת אליכם. כן, אז אני אחרי מקלחת, השיער כבר הספיק להתייבש, שמתי טרנינג, שגם הוא משיין. הוא סופר כיפי ונעים, והחלטתי שבא לי ככה להתפנק, לשים מסכה, להתחיל את הסופה שבכיף. אני לא אהיה ככה עוד הרבה זמן, אל תדאגו, אני תכף יוריד את זה. ואגב, עכשיו אני עם הרינג. החלטתי להפעיל אותו, כי באמת התאורה היום על הפנים, אמנם החלונות זורים, אבל זה פשוט כאילו לא נכנס למד שמש, מאוד מעונן בחוץ. אני עם המסכה של אסטר קוסמטיק, זה אחת מהחבילות האמת שרציתי להראות לכם, קיבלתי אותה לפני יומיים. זו המסכת קנאביס שלהם. האמת שהרבה זמן רציתי לנסות אותה, כי ראיתי מלא פרסומים באינסטגרם עליה, והיה נראה שבנות ממש מרוצות ממנה, אז הם שלחו לי אותה ככה להתנסות. והנה אני מנסה איתכן בפעם הראשונה, תכף נראה מה אני חושבת מרושם ראשוני. במסכה בעצם יש שמן המפ מזן הסטיבה, שזה זן של זירי קנאביס שהם חוקיים בארץ על ידי משרד הבריאות. זה הזן היחיד שחוקי, אז לשר קוסמטיקס יש את האישור לזה ומשתמשים בזה, ויש להם סדרה שלמה של הקנאביס. מעבר לזה, תוך כדי שתמיד כשאני מתחילה לצלם סטורי, מתקשר אליי השליח, הגיע לי פה ממש עכשיו הרגע חבילה מגילטי. מזל שהוא התקשר לפני ששמתי את זה על הפנים, כי זה היה ממש מביך לצאת אליו ככה. כאילו, שליחים יש להם קטע שהם גם לא מתקשרים לפני. יש שליח אחד רק, סבבה, יש שליחים כבר קבועים שבאים לפה, ורק שליח אחד שמתקשר ואומר לי, אני עוד חצי שעה מגיע, כל השאר אני בחוץ. ואז את יכולה כאילו לצאת אליו בכזאת צורה, שזה קצת לא נעים, זה קצת מביך. אבל בסדר, מזל שהוא הספיק להגיע ככה שנייה לפני. האמת שהייתי צריכה גם לקפוץ היום לדואר, והיה גשם מטורף, ולא היה תורים פנויים, ולא רציתי לקחת את הסיכון שאני אגיע ויש שם תור גדול, ואז אני אצטרך לחכות בגשם וכאלה. זהו, נראה לי שכאילו לא כיף לכן לראות אותי ככה כמו שרק, אז אני אראה לכן כמה דברים שהגיעו פה. קודם כל, יש לי פה חבילה מפרומיס, שכמו שאתן רואות זה כבר פתוח, כי אני כבר התחלתי להשתמש בקרם הזה, אני כבר כמה ימים מנסה אותו. זה הקרם החדש שהם הוציאו, שבעצם מתאים גם ליום וגם ללילה. יש בו חומצה הילרונית כמובן, שככה מוסיפה לה לחוץ. הוא היפולרגני, ככה שהוא מתאים גם לאור רגיש, אין בו סיליקונים, פרבנים, אז זה לא מייבש את האור, זה דברים שבאמת חשובים לי בקרם. ואתן יודעות שאני הייתי משתמשת בחורף הקודם בקרם של פרומיס עם החומצה הילרונית, היה להם מהדורה כזאת של הווינטר, ומאוד מאוד אהבתי. אני בכללי מאוד אוהבת את המוצרים של פרומיס, בעיקר אהבתי את הקרם פנים ואת הקצף ניקוי. אז עכשיו אני מתנסה בקרם הזה, אני משתמשת בו כבר כמה ימים. טיפ טיפה יותר כבד מהקרם הקודם למי שככה התנסתה והכירה, אבל הוא לא מהקרמים הכבדים. אני מאמינה שבגלל שזה גם קרם לילה, אז הכניסו בו ככה עוד רכיבים לעזור ללחות, אבל הוא לא כבד, הוא פשוט טיפ טיפה יותר כבד בעיניי מהקרם הקודם שלהם, אבל בגדול הוא נספג מהר, לא מרגישים אותו על האור יותר מדי. בנוסף, האמת שאני ממש אוהבת את הבקבוק שלו, שזה בלחיצה, זה מאוד נוח ומאוד סטרילי. אני מודה שאני בקרמים שלי שהם בקופסה רגילה, ברור שעדיף לקחת איזשהו מקלון כזה מיוחד להוציא את הקרם, אבל ברגע האמת אני דוחפת את האצבע ואני יודעת שזה קצת פחות סטרילי, אז זו אופציה מצוינת בשבילי מהבחינה הזו. כרגע הקרם הזה במחיר השקה, אז הוא יוצא 136 שקלים נראה לי, יש עליו גם 30%, משהו כזה, אז 136 שקלים. ובקנייה ב-250, שימו לב מה אתן מקבלות, מטריה. כרגע זה מאוד רלוונטי לנו המטריה הזאת, עם כל הגשם שיש בחוץ, אז סופר שווה, ואני אשאיר לכם לינק למטה, זה לא ממומן או משהו כזה. ונעבור לחבילה הבאה. יש מצב שאני אלך להוריד את זה, כי לא נעים לי שאתם ככה רואות אותי,
ואז אני אמשיך, אז דקה, אני הולכת לשטוף את הפנים ואני חוזרת אליכן. טוב, אז שטפתי את המסכה, קודם כל, אני מרגישה שהאור סופר נעים ורך. אני חייבת לשים קרם, כי זו מסכה כזו שמתייבשת. אז אני מרגישה על הפנים שלי שהן קצת קשות כאלה. והחבילה הבאה שאני רוצה להראות לכן זה ממותק תכשיטים שקוראים לו שלה. קודם כל, תראו איזה יפה זה ארוז, אתן כבר יודעות שזה מה זה חשוב לי, וזה משנה את כל חוויית הקנייה. אז זה ארוז כל כך יפה, בואו נפתח את זה. אלו הגילים שבחרתי, חישוק קלאסי, אבל עם העיגול הזה טיפה יותר מעניין כזה. האמת שהרבה זמן רציתי הגילים בסגנון הזה, ויש אותם גם בכסף וגם בזהב, אם אתן מעדיפות כסף אז גם יש. יש אותם בגדלים שונים, יותר קטן, יותר גדול, אבל אני בחרתי את הגודל הבינוני בזהב. זהו, ואתן יודעות כמה חשוב לי לפרגן לעסקים קטנים ישראלים בזמן הקורונה, באמת מאז שהכל התחיל, אני משתדלת כמה שיותר לפרגן, אז אתן מוזמנות לעשות את זה גם. אני אשאיר את אינסטגרם שלהם פה למעלה, ואתן יכולות להיכנס ולראות אם יש גם משהו שאהבתן. חבילה הבאה מאסטי לאודר, האהובים שלי. קודם כל יש פה עוד בקבוק של הסרום האהוב עליי, ה-Advanced Night Repair, שכבר המלצתי לכן עליו מלא פעמים, כי הוא באמת מושלם. שר לי כזה שליש בקבוק, אז הייתי חייבת לחדש את המלאי, אז בחרתי אותו. זה כיף, השמש יצאה ויש עליי אור. אז רציתי רגע להגיד על הסרום, המחיר שלו לבקבוק הזה 50 מיל. אחרי הנחה ואחרי הקוד קופון שלי יוצא 315. עכשיו, אני חיפשתי במארזים שזה יצא לכם טיפה יותר שווה, ומצאתי מארז שיש את הסרום הזה באותו הגודל, אבל אתן מקבלות גם את הג'ל עיניים הזה. עכשיו, פה יש 15 מיל, אתן תקבלו 5, ואני נשבעת לכן שזה יספיק לכן למלא זמן. הג'ל הזה צריך כל כך מעט חומר לעיניים פה, כי הג'ל הוא בעצם יותר מרוכז בלחות, ואם תשימו מלא אתם פשוט תרגישו את זה, וברגע ששמים טיפ-טיפה, אז זה בדיוק הכמות שצריך. אז אמנם זה 5 מיל, אבל זה יספיק לכן, ומה אכפת לכן, זה מגיע במארז. ובנוסף לזה, מקבלים שם מי פנים טיפוליים. בעצם, לפני ששמים את כל התכשירים, אז אפשר להשתמש במי פנים האלה. וזה באותו מחיר, זה גם יוצא 315 המארז הזה. אז בעיניי, אם אתן כבר קונות, תראו מה יוצא לכם יותר שווה. אם המארז הזה לא תמיד מקבלים מתנות, אז תראו, נגיד, כשאתן מוסיפות רק את הסרום לסל, איזה מתנות אתן תקבלו, וכשאתן מוסיפות את המארז. האמת שלפני כמה ימים היה את המארז הזה, וקיבלו במתנה בנוסף למארז, קרם 30 מיל, כאילו זה 4 מוצרים במחיר של הסרום. קיצר, תיכנסו למארזים, אני לא רוצה לחפור על זה יותר מדי, זה הרבה פעמים הרבה יותר שווה, אז אני אשאיר לכם לינק למטה. אז הסרום הראיתי לכם, עוד מוצר שהגיע פה זה הג'ל שכבר יש לי, אז כמו שאמרתי הוא מספיק למלא זמן, אז בואו נראה, יכול להיות שאני אפנג את אחת מכן, אולי זה הגרלה, עניינים, תישארו בעניינים מה שנקרא. ואחרון חביב זה הבוסם הזה, וואו, איזה אריזה יפה, זה מהדורה מוגבלת, זה בעצם שיתוף פעולה שנעשה בין אסטי לאודר לאומן אנדי וורהול, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, וזה מבריק כזה גם, תראו איזה יפה, אז בואו נפתח אותה. אז בעצם אנדי המשתמש בפסמים של נשים, והבוסם ביוטיפול, הוא אמר שזה היה הבוסם האהוב עליו, היה לו תשוקה לפרחים, אז באמת אפשר לראות שהאריזה הזו זה איזשהו שילוב בהשראה של הפרחים של אנדי לפרחים של אסטי לאודר. תקשיבו, יש לו ריח עדין ברמות, פרחוני, אבל לא מוגזם. אני נגיד, כשזה ממש פרחוני חזק, אני לא אוהבת, ודווקא פה זה ממש עדין. אז אני תכף אנסה אותו על הגוף. נראה לי שמי שאוהבת כזה פרחוני עדין מאוד תאהב אותו. והאמת שהמחיר שלו גם לא יקר בכלל, הוא עולה מחיר התחלתי 250, שזה ממש לא יקר לבוסם, ועם ההנחה שלי וההנחה באתר, זה יוצא 156 שקלים. תקשיבו, אפילו למתנה, זה מושלם, זה גם לא יקר, והאריזה כל כך פנסי ויפה, אני כאילו אהבתי על האריזה. יש עוד את החבילה מגילתי, אבל קיבלתי הודעה שחסר שם מוצר אחד ושהוא אמור להגיע מחר. ובינתיים אני אלך טיפה לנוח, יש לי עוד כמה דברים לעשות בקשר ללימודים, אז אנחנו ניפגש מחר. וואו, איזה יום עבר עליי אתמול. פעם אחרונה שראיתן אותי, נראיתי בערך ככה עם אותו הטרנינג, פשוט לא הצלחתי לצאת ממנו. ממש קצת אחרי שדיברתי איתכן. משהו קרה וכל הגוף שלי נהיה חולשה
ועלה לי החום ולא הרגשתי כל כך טוב, כאילו בעיקר חולשה כזו. עכשיו אני כבר יותר טוב האמת, עכשיו אפילו חם לי, הדלקתי מזגן על חום, לא יודעת מה עובר על הגוף שלי. עשיתי בדיקת קורונה, אל תדאגו, היום בבוקר קיבלתי תשובה שלילית, תודה לאל. חייבת לציין שממש כשהתחלתי להרגיש לא טוב, שעה, שעה וחצי אחרי נסעתי לעשות בדיקה ואני במכבי, ובאמת היה מלא תורים פנויים, לא הייתי צריכה לחכות, באתי, מיד עשיתי, והיום בבוקר כבר קיבלתי תשובה שלילית. כן, אז סתם רציתי להתקן אתכן כזה, אני נראה לי תכף הולך להתקלח, אני מרגישה ג'יפה, למרות שהתקלחתי אתמול והכל, כן? אבל אחרי שיש חום והוא יורד, כזה הגוף מרגיש חצי כוח. אבל עכשיו האמת שיש לי השקה בזום, אני רוצה להראות לכן, תראו, עוד לא התחילו. בעצם יש פה השקה של המוצר החדש של קליניק, שיש לי פה, האמת שקיבלתי אותו לפני שבועיים בערך, ואני משתמשת בו בשבועיים האחרונים. טוב, אז תוך כדי ההשקה עשיתי קצת מחליק פה ואני כבר מרגישה הרבה יותר טוב עם עצמי. בעצם ההשקה הייתה של התכשיר הזה של קליניק שהראיתי לכן. קיבלתי אותו לפני כמה שבועות ואני באמת משתמשת בו. בשבוע הראשון צריך להשתמש בו לילה כן, לילה לא, ומהשבוע השני אפשר להשתמש בו כל לילה. ועכשיו האמת הם עשו לי קצת סדר, ואתן זוכרות שאמרתי לכן שהפנים שלי כזה השתגעו והתייבשו, אז אחת מהתופעות לוואי זה שבהתחלה הפנים באמת יכולות להתייבש עד שזה מתאזן. אז אני חושבת שלא רק למזג אוויר היה חלק בזה, אלא גם לתכשיר סמארט הזה. בעצם התכשיר הזה נועד לטשטש כמטוטים שיש לנו. זה לא יעלים קמטים, ברור, שום קרם לא יעלים קמט, אבל זה כן מטשטש את העומק שלהם ואז זה פחות בולט לעין. אני אישית לא הייתי ממליצה באמת בגיל 18 כזה להשתמש בו, אם יש לי פה צופות צעירות, אבל בגילאים שלי 24-5 פלוס, לדעתי זה כבר סבבה לגמרי. תכלס זה פחות הגיל, זה יותר הצורך של האור. אני מרגישה שהתכשירים שאני שמה לגמרי עושים את העבודה, המצב אור שלי מעולה. אז אני לא חושבת שזה מוקדם מדי משהו כזה, כי אם אני יכולה לדחות את ההזדקנות של האור, אז אני לגמרי הולכת לעשות את זה, לדחות את ההזרקות שיגיעו. אז אם מישהי מעוניינת, אני אשאיר לכם גם לינק למטה. כמובן שעל זה יש את ההנחה שלי של 10% על כל האתר של קליניק, בהזנת קוד קופון לרה. חשוב לי עוד משהו ככה לציין לגבי הקודי קופון, השיתופי פעולה. מישהי כתבה לי בתגובות שכאילו לאחרונה יש הרבה תוכן ממומן, נקרא לזה ככה. כמובן שעניתי לה, כי אתן יודעות כמה אני כנה איתכן ואני מדברת איתכן תכלס. הקוד קופון כן הוא רווחי, אני לא מרוויחה מזה הרבה, תאמינו לי, אבל גם אתן מרוויחות את ההנחה שלי. וכדי שאני אוכל להמשיך לתפעל את הערוץ, ליצור תוכן, במיוחד בתקופת הקורונה שאני גם לא עובדת, ובוא נגיד את דמי האבטלה לא בדיוק נכנסים, ברור שאני צריכה הכנסה גם מהיוטיוב. זה לא כזו הכנסה גדולה כי הערוץ שלי באמת לא גדול, אבל אני ממליצה לכן רק על מוצרים שאני מנסה ושאני אוהבת, ואפשר לראות את התוצאות על האור שלי, הוא נראה מעולה. אפשר לראות שאני באמת משתמשת בדברים האלה, שזה באמת נגמר, כאילו נגיד הסרום, סתם דוגמה של אסתי לאודר, אתן רואות שנשאר שם שליש בקבוק, אני לא שפכתי את זה לכיור או משהו כזה, אני משתמשת בו כבר כמה חודשים כל יום. אז זה כאילו כן משהו שהיה חשוב לי להגיד, שגם אם אני עושה איזשהו שיתוף פעולה ואם קונים דרכי אני מרוויחה מזה, זה עדיין לא אומר שאני אמליץ לכן על משהו שאני לא אוהבת, לא יקרה. אני משתדלת באמת לנסות כמה שיותר דברים, כמו שעכשיו בימים האחרונים ניסיתי את הקרם פנים של פרומיס החדש כדי לנסות ובעצם להגיד לכם אם אהבתי אותו. אני לא מרוויחה כלום מהמחירות בפרומיס, אני לא מקבלת כסף על זה שאני מראה את זה בכלל, זה פשוט שולחים לי חבילות ואני יכולה לבחור אם להראות לכם את זה או לא. וזהו, אני יודעת שאתן אוהבות פתיחת חבילות, ואז אני מנסה את הדברים, ואם אני אוהבת אז מן הסתם אני מעבירה את המידע הזה הלאה. אז זהו, זה משהו ככה שהיה חשוב לי להגיד. פה לשם אני חושבת שכבר כאילו הבלוג יצא ממש ממש ארוך, ונראה לי שאני אסיים אותו. וכן, החבילה של גילטי כבר תחכה לבלוג הבא, כי השליח עדיין לא הגיע, אז אני ממש ממש מקווה שנהניתן. אם נהניתן, זה הזמן להירשם לערוץ, אם אתם עדיין לא רשומות, לעשות לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.